משחק של אנדרטייל, שזה היה טוב, אני זוכר שאמרת לי אשים אז. אוי, מה אתה אומר? אם אני אהיה נגד פיקו, אני ארצח אותו פעם? אני לא יודע. יאללה, בוא נראה. מה, לפי הפרוג'קצ'נס, אני חושב שפסיים הוא רצח, אבל באמת שאי אפשר לדעת, שתי שחקנים מצוינים. בוא נראה, פיגאצ'ו כמובן, כן. סורה, וואו, אוקיי, אני יודע שפסיים לא אוהב את זה. סורה? סורה, כן, תעדכן את זה. מעניין. וואי, וואי, יש לפנסי פה כל כך הרבה דמויות, תחפש את הסורה. האדום, נכון? כן, הסורה, יאללה, אנחנו מתחילים. בוודאי ובוודאי, פיקאצ'ו נגד סורה, ווינרס קורד אוף פיינלס, אנחנו עכשיו מתחילים. בינתיים אחלה גלזל מפסאי, ינסה איך לעשות פה איזה אג' גארד או משהו. ועכשיו, אוקיי, פסאי כרגע שעולה במשחק עם הבאקרים המעולים של פיקאצ'ו. אחלה קומבו גיים, באק אטאק לדש אטאק. עשה ריד לדאבל ג'אמפ מוקדם של פנסי, אבל פנסי... כן, אבל הנה עכשיו, פנסי ניזהר את הלופים שלו, את הלופים המפורסמים של סורה, שכולנו שונאים אותם ביחד, ומי שלא שונא אותם... או, בינתיים אבל... או, באקי היפה מתוך הפריז. אחלה קומבו, או, הוא היה יכול להרוג אותה, אני חושב. אני לא יודע אם הוא היה יכול להרוג אותה, אבל זה היה מאוד מאוד קרוב, אבל אוי, כמעט, כמעט. זה היה כל כך... וואו, כל כך הרבה דברים מטורפים. מה? כן, זה בסט אוף פייב. אוקיי, מעדכנים אותי פה שאנחנו עכשיו בבסט אוף פייב. אז עכשיו אנחנו ב-1-0, 0-0, כרגע הם מאוד מאוד ניוטרל. משחקים מעולה, בינתיים פנסי פה. פנסי מנסה ללכת על הרד ריז קצת, מחפש את הקיל. אוקיי, אחלה אבי, אבי אגד אוף שילד. אוקיי, אבל הנה הקומבוים של פיקאצ'ו שכולנו יודעים ומכירים ואוהבים, אבל איזה יופי! זה אנטקאבל, גבירותיי ורבותיי, אחלה רידים, אבל עכשיו פנסי ינסה לסגור לכמה שיותר מהר. הנה, הוא עוד פעם, הסמאש הטאקס האלה, הוא מנסה לחפש את זה מאוד מאוד, אוקיי, אחלה נראות אוף שילד. קומבו יפה עם פסאי, כבר 55%. כן, זה קשה מאוד, קשה מאוד ללכות את זה. פיקאצ'ו דמות כל כך טובה, אבל אחלה, איזה יופי של אדפטציה מפסאי. תפס אותו על הסייד בי שלו. כולם יודעים פה כמה אדוונטג' פסאי ופיקאצ'ו יכולים להשיג, כמה פיקאצ'ו יכול לעשות. אוקיי, אבל עכשיו הוא כל כך עמוק. הוא שמע את הדאבל ג'אמפ, הכל מעולה. הדאבל ג'אמפ של סור הזה, חתיכת... לא ייקח עדיין, עדיין לא ייקח. פסאי עדיין ב... אוקיי, אבל עכשיו פסאי מוכן. הוא מחפש את הדאונר הזה הרבה מאוד. את הדאונר סמש. את הדאונר סמש. לא, ופסאי רוצה את הפריסק. פנסי רוצה. או וואו. שניים, אומייגאד, זה כזה קרוב. אוקיי. אבל עכשיו זה... אוקיי, עדיין לא ייקח, אבל זה מאוד מאוד קרוב, אבל הפר. פריסק מאוד מהיר. פסאי פה עם אדוונטג' מטורף, כל המשחק ממש שולט במשחק הזה, אפשר לראות פה שפסאי באמת מבין מה לעשות נגד סורה, אני מניח שהוא למד את המאצ'אפ. כן, אני חושב שפסאי עשה, פסאי התרגל לסורה, אמרת שהוא לא אוהב את סורה, אולי אני מבין אותו, אבל אני חושב שמה שהוא עשה פה נגד סורה זה הקאונטר פליי מאוד מאוד טוב. כי הוא נראה שאחרי ש... בהתחלה היה מאוד צמוד, נכון? סטוק הראשון. אחרי זה, אחרי שפסאי לקח את הסטוק, נראה שפנסי קצת התחיל להיכנס לפאניקה כזה, והוא רצה לסיים את הסטוק כבר מהר, וזה בעצם הרס לו את כל המשחק. כן, אני חושב שפנסי חיפש את הקיל יותר מדי חזק, וזה בעייתי מאוד נגד פיקה, עם הקומבו גיים שלו, עם האג' גארד שלו, עם הלג' טרפינג שלו, זה בעייתי מאוד. אפשר לראות בעצם שזה קורה פה כמעט כל סט, תמיד בסופו של דבר ההפסדים נוצרים מלחץ ומפאניקה, שבעצם מחפשים את הקיל, או בעצם מלחצים ופוחדים ממשהו, וזה בעצם מסיים את המשחקים בדרך כלל. שלום, פורס. שלום. כמה? 1-0. 1-0 לפסאי. פסאי סירק סורה במשחק הראשון. אוקיי. פיס. גבירותיי ורבותיי, ביקור של כבוד מפורס האחד והיחיד. בוא נראה מי ילך עם הג'וקר, וכן, בוא תשנה את זה ותעשה את זה. אוקיי, אנחנו חוזרים לג'וקר אחרי הטיול הקטן הזה שהלכנו לסורה, הוא מבין שיש DLC אחד שמתאים למשימה הזאת של לנצח את פסאי. טופ טיר נגד טופ טיר, כמובן. טופ טיר נגד טופ טיר זה מאצ'אפ ש... אני חושב ג'וקר אני חושב שמפסיד את זה בקטנה, אבל לא ממש. אני חושב שיש כאלה שאומרים שזה איבן, ויש כאלה שאומרים שזה ממש הפסד גדול לג'וקר. אני לא יודע, זה בעיה, כי ג'וקר הוא... אני ממש מקווה שכולנו מסכימים שהוא ארגיב לפחות... טופ שלוש, יכול להיות שמישהו לא מסכים, אבל טופ חמש נראה לי זה בוודאות, ואני לא חושב שאנשים מחשיבים טופ חמש וכאלה שיש להם מינוס שתיים. מינוס שתיים זה ממש ממש עצוב, אבל כרגע...
פסאי באדוונטג' מאוד מאוד חזק. הסנובלינג פה של פסאי מכל מכה שהוא משיג כל כך הרבה דברים, ידע שיעשה קאונטר, לא משיג את האפר, אבל בינתיים... אוקיי, והנה הרסל הלך. פנסי כרגע, בעדים עוד, אבל אוי, הוא חיפש את הדרגלונר, ניסה לתפוס איזה קפיצה או משהו, אבל זה לא משנה. הדאון סמאש הזה, ייקח את זה בכל מקרה. ניסה לתפוס, מנסה, אגרסיבי מאוד פסאי כרגע על הרידים של הקפיצות, אני חושב שהוא מנסה להשאיר את פנסי כמה שיותר גראונדד בשביל, אחר כך אוי, אבל הנה, אבל הנה הפוץ של גראונדד, הוא מנסה את זה, אבל פיקאצ'ו יותר מדי קטן, לא מצליח לקבל את הגר... אני לא יודע אם זה לא ריאליאבול, אבל הממדים של פנסי, אבל עכשיו, יופי של ריאקשן טיים מפנסי, מזהה את זה, אוקיי, אבל עכשיו, הארסן פה, אם יש זמן להרוג את פסאי ולהבטיח את ההמשך שלך, זה עכשיו. אוי וואי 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 וואי, הוא היה יכול לעשות... אפר לא משיג את זה. היה קצת איזה ספגטי שם, אה? כן, היה רק ש... הנה עוד פעם, פסאי כל כך כל כך כל כך כל כך מחפש את הקפיצות האלה. סבלני, אבל הוא סבלני. כן, לא, הוא מחפש את הקפיצות האלה, הוא מנסה להשאיר את פנסי כמה שיותר גראונדד, ש... הקטע הוא שפנסי נראה לי הכלי הכי טוב שלו ב... בכל מאצ'אפ בכללי זה זה הגן שלו בדיוק, והוא לא יכול להישאר בזה נגד פיקה כל כך. לא, הוא יכול להישאר בזה נגד פיקה, אבל פיקאצ'ו, אבל כרגע הפסאי מנסה לשמור עליו כמה שיותר גראונדד, מכסה קפיצות כמו שצריך, הוא צריך להעביר לפנסי כמה שיותר, תקשיב, אם אתה הולך לקפוץ אתה הולך להיענש. כן, בדיוק, נראה שפסאי פה בערך נכנס למוח קצת של פנסי, אפשר לומר. אם הוא טרנד שקי הוא פסאי, באמת יודע מה הוא יעשה, יראית על... אוקיי, אבל הנה עכשיו הפר, הארסן חוזר. וכמו שאנחנו יודעים, קוויק אטאק מוב מאוד שבור לעשות ריגיין. אוקיי, אבל הנה האפ, בדיוק, הדש אטאק, סליחה, בדיוק כמו במשחק הקודם. עכשיו, אני מקווה מאוד שפנסי פחות ינסה לעשות פיש לקיל הזה. הוא פשוט יכול לדאם גנץ, הוא פשוט עושה דאם גנץ כרגע. כן, זה בדיוק מה שפסאי מנסה למנוע עם כל הג'אמפ, עם כל הג'אמפ קאבר שלו. אוקיי, אבל הקומבו עם... שום דבר לא נגמר. צריך לזכור שזה פיקאצ'ו. הקומבו גיים שלו יכול להימשך שעות על גבי שעות, כמעט עבוד אותו, אבל אחלה, אוקיי, הבקר. אני ציפיתי לאפר ברידג' שם אחרי שהוא השיג את הדאון פור, אני לא חושב שהוא יכל, כאילו, הוא יכול נראה, אני לא חושב, אני חושב שהסטאפ לברידג' היה קצת מעטי. הנה עוד פעם, הרידים, הניסיונות. 90% על פנסי כבר נראה שמאוד קשה לפנסי פה עם האדוונטג' של פסאי עליו. הליד הזה כל כך גדול, אבל מצד שני, פנסי, ומצד שני גם ג'וקר עם הארסן הזה, זה בדיוק הסיבה של דמויות כמו ג'וקר. הם שילוב מנצח, אז עובדו שילוב מנצח, זה הסיבה של פנסי, של ג'וקר יש את הארסן. כן. המילה, התיאור של זה הוא קומבק מכניק, אבל עכשיו הוא היה יכול לעשות שם אפס משהו משהו. פסאי משיג פה אדוונטג' מאוד קטן, אני הולך קצת לדברים ריסק. או, חושב שיש לך גראב, אני לא יודע אם גראב זה טרול, זה out of shield, כי דעת אני מאוד סייף, אבל... אני לא יודע, זה מעניין, כל פעם שאני אומר עכשיו, הלך לג'אמפ ריד, ייקח את הצייק הזה. כל כך הרבה ג'אמפ ריד. ייקח את המשחק 2-0 מפסאי. עוד לא סיימנו, עוד לא סיימנו, תרגעו. הוא נכנס למוח שלו, ועושה... הם לא, הם לא רואים, הם לא רואים שאתה מצביע. שיט. אוי, שיט. טוב, לא היה לי זמן להתחמם, טוב, לא נורא. גבירותיי ורבותיי, אנחנו מתחילים פול בי כבר, אבל אנחנו עדיין במשחק שלנו. המשחק שלנו לא הולך לשום מקום. בואו נראה מה יהיה עכשיו. חוזרים ל-FD, אני לא יודע כמה חכם זה מ... אני חושב שהוא ילך לשנות דמות, כי... יש מצב. אני יודע ש-FD זה דמות הזירה הכי טובה של פיקאצ'ו בפעם. הוא אומר את נדע מה... לא, אוקיי, הוא ממשיך. כן? אני רואה ש... אחרי קלוס... הוא ממש חושב, הוא ממש חושב, הוא לא יודע אם לעשות את זה. הוא חושב על זה, זה... אני לא יודע כמה... זה החלטה חדשה, הוא ממש לא יודע מה לעשות עם ג'וקר, ראינו. וגם הסורה לא עבד לו, אז אי אפשר לדעת מה יעבוד לו. אני לא יודע לגבי זה, מעניין אותי לאן הוא ייקח. באמת שכן, אני... אוקיי, ג'וקר. אוקיי, לוקח את ג'וקר. נראה שאנחנו חוזרים פה ל-FD... אנחנו לא חוזרים, אנחנו הולכים ל-FD. אנחנו הולכים ל-FD. FD זירה הכי טובה, או השנייה הכי טובה של פיקה. לא, השנייה נראה לי הכי קלוס, קלוס. אחרי קלוס. עם הגולס האלה של... אבל אני לא יודע כמה טובה היא לג'וקר, במיוחד במאצ'אפ הזה. אבל בוא נראה, אני מניח שבמאצ'אפ הזה זה טוב לפיקה. אוקיי, חיפשת פר לגרב, אבל משום מה זה לא היה טוב בדבר הזה, באחוזים האלה אני מניח. 20% כרגע, אחלה שימוש מהגן של פיקה. 60% כבר נחמד. שומר אותו בפנים, הוא מנסה למנוע ממנו כמה שיותר שימוש
מהטי-ג'ולט שלו, אני מניח. כן, פנסי נראה קצת יותר קואם דאון כזה, אפשר לומר. אוקיי, אבל כרגע, כן, כרגע, פנסי, בפעם הראשונה, אני חושב שבסט הזה משיג את האדוונטג'. קודם היה נראה כאילו קצת הוא בא עם מנטליטי שכזה אני עומד להפסיד עם ג'וקר, אני מחליף בסורה, ועכשיו נראה שבאמת הוא מאמין שיש לו סיכוי והוא יכול, כי כן, הג'וקר שם הכי חשוב זה להאמין, זה, כולנו יודעים ש... ברקר זה בעיקר מנטלי, אתה צריך לפני שאתה... אתה צריך להאמין שאתה יודע, אם אתה לא... לא תאמין שאתה יכול לעשות את זה, אתה לא תעשה את זה, בדיוק. אבל עכשיו, אבל בוא נעשה את זה, האפסמש, כרגע פסאי מחזיר את זה מעולה. אפסמש של פיקה יחסית אין לו הרבה אנדלאג, יחס על זה בלי בעיה כל כך. אוקיי, אבל עכשיו הארסן עוד ריאה עולה. השאלה היא אם הוא יצליח להחזיק. הארסן הלך, אין ארסן. אבל אני שואל את מה יקרה. ג'וקר גם בלי ארסן, ידוע לכולם, יכול להיות טופ טיר אפילו, דמות מעולה. לא פרופייל של פיקה שהוא מגעיל מאוד. אוקיי, אבל הנה... הוא ניסה עוד לו ריד לארדות, שידע שיעשה ארדות שם. אוקיי, כרגע, פסאי... אני חושב שפסאי קצת מרגיע... אוקיי, אבל אחלה בייט שם על האפסמש. חייב שהוא הולך לעשות לו דשת עוד פעם. סערנה, ואז האפסמש פשוט זה היה מאוד חכם. עושה פרי. אוקיי, אבל הנה עכשיו... דאונפול, אפל, לא הולך לנר. אוי, ניסה לעשות איזה בריג' או משהו. אבל הנה האפסמש של פר... של... ג'וקר. של ג'וקר? ייקח את זה. זה משחק מאוד, הרבה יותר צמוד מהמשחקים הקודמים. נראה שפנסי בית התאפס על עצמו. כן, אבל עכשיו... אוי, ניסה שם את הלאטלינג לופ, המפורסמים של פיקה. לא מצליח. אחלה ספודוג' אבל. קומבו יפה עם פסאי ופשוט את ה... אוקיי, אבל הנה עכשיו הגרב. פנסי יכול לעשות דברים מעולים מגרב, אבל כרגע פסאי חוזר לשלטון שלו על הסנטר סטייג. הוא חוזר עם קאונטרים, זה קאונטר ראשון של כל הסט נראה לי. אני לא, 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 לא יודע. אני חושב שכן. אוקיי, אבל עכשיו זה יכול להרוג. כרגע, עוד פעם, פנסי מרגיש הרבה יותר בדור במשחק הזה. הוא עשה את הפנסי מאוד טובה. אני חושב שהוא הרבה יותר בטוח בעצמו גם. הארסן עכשיו ילך. אחלה סטולינג על הלד של פסאי. פסאים נראה שלפנסי קצת יש את היתרון פה, הוא יודע לעשות קצת לשמור מרחק, להישאר מחוץ. אוקיי, אבל ניסה עוד פעם, האף משאר דפיל, פנסי ממשיך, אני חושב שפנסי... פורד זה שקיעות פוגע, הוא היה טוען את זה עוד טיפה והיה נפגע שם. אוי ואבוי, אבל עכשיו האף סמש, הנה האף סמש. עכשיו סוף לפנסי יש את הליד, פעם ראשונה כל הסט נראה לי, כי הוא מבחינת סטוקים. ובאמת בוא נראה אם... אוקיי, אבל הנה עכשיו, אוקיי, אפס אפס, סטוק אחרון, פוטנציאלית הסטוק האחרון של פנסי בלוזרס ברקט. אני רוצה לראות עוד מפנסי, אני חושב שהוא יכול לעשות את זה, אבל מעניין אותי האם הוא יצליח לעשות את זה. פסאי, שחקן מאוד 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 חזק, כולם יודעים את זה, הבן אדם הוא... בינתיים בקר ברידג'ס זה יפי מאוד, לא הורג אותו באפס כמו שפנסי, אני אומר. אוקיי, אבל הנה הקאונטר, הקאונטרים של פנסי. אוקיי, אבל הנה... אפר לא ייקח את זה, נכון? אוקיי. עדיין לא ייקח את זה, אבל הארסן כאן להישאר כרגע, מנסה... אפר טוב לעשות... כל כך, כל כך חזק. אוקיי, אבל עכשיו... בקר, אוקיי. בוא נראה מה יקרה פה עכשיו. אוקיי, אבל זה מפחיד. אוקיי, אבל... וואו. וואו, פנסי, מחפש, אוי, הוא מחפש את הקיל, והוא מוצא אותה בסוף. נראה שפסאי חיכה קצת יותר מדי, אפשר לומר, כי הוא חיכה קצת יותר מדי עם ה... אני חושב שפנסי חיפש את הקיל, הפעם זה הלך לטובתו. כן, אני ציפיתי שפסאי לא יחכה כל כך הרבה זמן אם יזרוק שם, הוא פשוט נראה כאילו הוא קפץ מסביבו קצת, חיכה שפנסי יעשה טוב. כן, לא, פנסי, פנסי גם, פנסי טוב מאוד, יודע לזהות, טוב מאוד כש... פאניקה. איך קוראים זה? שהיריב שלו מפחד, שהיריב שלו מסרט, והוא יודע לנצל את זה בצורה מעולה. פנסי שחקן מצוין, כולנו יודעים את זה. פנסי יכול לעשות דברים מאוד יפים. אוקיי. זירה חולכים. לא ראית את הזירה. אני מניח שהוא עשה בנה קלוס. אוקיי, בוא נראה לאיזה זירה אנחנו הולכים עכשיו. מוזיקה, אנחנו הולכים לסמשוויל נראה לי ראיתי. אוקיי, מוזיקה של... אנדרטל מיוזיק? לא... תרגיע, הכל טוב, זה כבר אנדרטל. אני אהבתי את האנדרטל מיוזיק מאוד, אני התאהבתי. אוי, מגניב שיש להם אותה. זה המודים, כן. יש מודים ובוחרים לעשי מוזיקה שהיא לא של מודים. לא רואים מה, אוקיי, בואו נראה. אוקיי, מה הם עשינו פה? Death by... אוקיי, מעולה. רגע. אחלה מוזיקה, אחלה מוזיקה. יו, זה שמקס! הוא הגיע! בסדר, אחר כך, שתוק. אוקיי. אוקיי, פיקה ג'וקר, נראה שפנסי קצת עשה ריסט, אני מרגיש יותר בנוח עם הג'וקר שם. אוקיי, זה, למי שלא יודע...
זאת המוזיקה האהובה עליי. אבל למי שעוד לא יודע, במשהו קשור זה... אוקיי, אנחנו עכשיו לסמאש דיל. סטייג' יותר קטן, יותר לטובתו של... אני לא יודע תמיד למי זה יותר... הייתי אומר שאולי פיקה? אני לא יודע כמה פסאי אוהב את הזירה, אז בגלל זה אני... אני לא בטוח, אבל... פסאי זה שבחר את הזירה. כן, אז אני מניח שהוא די טוב איתה, אבל אחר... אוקיי. בינתיים נראה ש... אפטילט, אחלה קומבוים. אוקיי, הנה הקומבו גיים של פסאי, הקומבוים של פיקה. 39, תופס את האייר דודג'ים בבקר. עוד אור דודג'. אוי, זה, אוי, זה מצער מאוד. יש לנו מפסאי. יש לנו מפסאי ומאוד מאוד מצער מפנסי, פנסי SD, ועכשיו פסאי לא עוצר לרגע. פסאי מבחינתו ממשיך ברקלות עד שיגמר לפנסי כל הסטוקים. הוא מסיק של 35% מאוד יפים, ואז תספס את הקומבו, מצער מאוד. אוי ואבוי, זה גם בעייתי מאוד. פנסי כאלה עמוק בתוך הדיסמנט שלו, ועכשיו מוצא את הגרב, מוצא את האפר. אוי, תופס אותו! תופס אותו עם ה-F-Smash! אחלה ריד של פנסי! אוקיי, אבל עכשיו הבקר! שימוש מעולה של פסאי בבקר, אם באמת, כל מה שאני יכול להגיד... כן, פסאי עושה בקר, תשמעו גם לך, אבל אחלה רול! והמוזיקה נותנת לנו קטע פה... שום דבר לא נגמר! הרול ריד, ה-F-Smash! פנסי אומר לנו, אתם חושבים שאני הולך ל... אתם חושבים שאני הולך לעשות את זה? אני הולך לעשות את זה! אני הולך לחפש את הקיר הזה, אני הולך למצוא את הקיר הזה, ו... הוא משתמש באפסמש המוגזם להלאה של ארסן. אוקיי, אבל עכשיו... הם שני שחקנים שאוהבים להיות מאוד בפרצוף, אחד שיש לי... קומבו מלא מפסאי! קומבו מלא מפסאי! עדיין לא מת! ארסן הולך לבקר עוד רגע, אבל... אוי, פספס את הפאניש! אבל עכשיו... וואו, המוזיקה מטורפת הזאת נותנת פה אנרגיות למשחק לגמרי. אוקיי, חיפש פה את הפאניק אופשן, וואו, הוא הלך על הסטייג' כרגע... וואו, הפאניק שיס פה מטורף. פנסי, מדוונטג' מפספס את ה... אוקיי, אבל עכשיו! או, איזה יופי, כמעט מצא שם את ה... פוצול דאונגון פייר. אבל הנה זה הולך להרוג, אני רואה, לא, הוא עדיין חי, אבל הארסן הולך להיגמר, וכך גם הסטוק שלו. וואו, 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 איזה אנרגיות, איזה אנרגיות. איזה מטורף, איזה מטורף, אוקיי. פסאי פה עם קומבו, אוקיי, אבל עכשיו הקומבו של פסאי, הלייטנינג לופס, פספס את הקומבו, אוקיי, מחפש. או, עם הפלקס, ולא מסיק, וואו, אוקיי, אני לא יודע כמה זה הפלקס, אבל אני חושב ש... אני חושב שהוא היה... אוקיי, פנסי, כרגע, ממש, אני חושב שהוא ממש ממש בפניקה. ממש. אוקיי, אבל זה... דעת שאתה קומבו טוב. באמת שפסאי מציג פה אדוונטג' מפחיד, אני לא יכול... מנצל את הקלין של פיקאצ'ו בצורה מטורפת, אבל עכשיו הארסן חזר והסטוק הלך, כרגע הוא יחכה פה עוד קצת להרוויח כמה שניות של בלי ארסן, כרגע זה הזמן של... זה הזמן של פנסי, אוקיי, הארסן הלך, הארסן הלך, אוקיי, אבל עכשיו, אבל הארסן הלך, אבל שום דבר לא נגמר. אומייגאד, אוקיי, אוקיי. 80% אבל... אוי, אבל הנה הריד! איזה ריד יפה, וואו! וואו, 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 איזה סט מעולה. באמת שזה הסט מאוד... זה, רואים פה... וואו, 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 וואו. איזה סט! שפו, שחקנים מעולים. איזה צמוד זה היה! אוי, וזה היה המשחק האחרון של... דקה. זה היה המשחק האחרון של... שלנו. שלנו.